אתה רוצה ליפול בכם, תיפול לבד. אחר כך תקום. אל תפיל אחרים איתך. גדול המחטיאות מן אורגו. מי שמחטיא את ישראל לדבר עבירה, יותר גרוע מאשר הרג את האדם הזה שהחטיא אותו. אתה גרר את החבר שלך להיות משהו היום. אתה לקח את החבר שלך להיות את מה שהוא הפך להיות היום. ואתה נקרא מחטיא הרבים. כל מי שסובל היום מהחבר שלך, כל מי שהיום בוכה מהחבר שלך, זה בוכה ממך. אומרת הגמרא, מי הוא אדם מסוכן שמסכנים ממנו? אומרת הגמרא, למה הוא מסוכן? כי אחרים יישארו מסכנים. מסוכן ומסכן זה אותן אותיות. אם אתה הפכת להיות, אתה הפכת מישהו לסכנה, אם הפכת מישהו שהוא נהיה מסוכן, תזכור שהמסוכן הזה יהפוך מסכנים. אתה הפכת אותו לסוכן, אתה תהיה מסכן. על זה אומרת הגמרא, גדול המחטיא מן האורגו. לקחת חברה שלך לאיזה מקום, הפכת אותה לאחת שהיא מסוכנת לעצמה, אחת שמחר יכולה לפגוע בשם שלה, אחת שמחר יכולה לפגוע בכבוד שלה, אחת שמחר מהדיכאונות שמה שהיא עוברת ומה שהיא אוכלת, מה שתואמת, מה שהיא שותה, הפכת אותה למסוכנת לעצמה? תשיא בעולה, תשיא בתוצאות של זה. ואתה שכנעת מישהו לבוא לעשות עבירה? ואתה שכנעת מישהו להיכנס איתך לתחום של עבירה? אתה לימדת מישהו לעבור עבירה? אתה שכנעת מישהו לבוא למקום שאסור לבוא? כל מה שיצא ממנו, כל הסכנה שהוא נכנס, אתה תהיה מסכן מזה. כי הפכת אותו למסכן. אולי עכשיו הוא פרחן, יש לו הכל, חסר לו כלום. אבל דע לך, מסכנים ממנו. ומי שמסכן בסוף זה יחה, אתה החטאת אותו. לקחת החבר שלך עכשיו לאכול מה שאסור, דע לך, עליך. מחר יהיה לו מזה מחלה, אומרת הגמרא, יהודי, אשר אוכל טרפות, שקצים ורמסים, כל המחלה אשר שמתי בקרבם, שמתי בם. את המחלה אני אשים בו. למה ליהודי יש חוקים? זה מותר, זה אסור. אתה יודע מה עשית? אתה מחר קורא לחבר שלך לבוא לאיזה מקום, תחשוב למה אתה לוקח אותו. בן אדם, אתם לא תאמינו, בן 47, נשוי 25 שנה. פירק את הבית. התחתן עם אוקראינית, נישואים אזרחיים. ההוא שלקח אותו לאוקראינה, כל הזמן בא לשיעורים שלי. אומר לי, הרב, אני לא יודע, יש לי מצפון. אמרתי לו, מה זה יש לך מצפון? כל פירוק הבית. עכשיו הוא חי עם גויה. יביא ילדים מגויה. אתה השם! איך אתה טוטו? תחשבו. כשאתה לוקח חבר שלך למקום שאסור ללכת, חס ושלום. כשאתה לוקח חבר שלך למקום שאסור להיות שם, כשאתה נותן לו משהו שאסור להשתמש בזה, כשאתה עושה משהו שמחטיא אותו, דע לך, אם יקרה לו משהו מהאיסור הזה, אתה השם! זהו. זה כל אחד פה צריך לדעת. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה פירק את האחרים, אתה תתפרק. אתה החטא את האחרים, אתה תיפול. אתה רוצה ליפול פה לבד, אל תפיל אחרים. לכן אומרת התורה, גדול המחטיאו מן האורגו. עדיף תהרוג בן אדם, אל תחטיא אותו. כי אם תהרוג אותו, הוא מת. לפחות יש לו חלק באלוקי ישראל. אבל אם תחטיא אותו, הוא יגיע לרמות של חטא כאלה, שהקדוש ברוך הוא יקיע לנו. וכל זה בגללך. תיזהר. החברה מדרדרת, הבחוץ מדרדר, אחד מדרדר את השני, אחד מושך את השני במקומות אסורים. תעשה יופי, הבאת החבר לשיעור היום, מה יכול לצאת מזה רע? הוא יהיה יותר טוב, יהיה הרבה יותר מכבד, יהיה הרבה יותר טהור לקדוש ברוך הוא, יהיה הרבה יותר נקי עם בני אדם, יהיה הרבה יותר ישר עם חברים. למה? הבאת אותו לשיעור תורה. המצווה הכי גדולה בעולם זה מזכה את ישראל, אביהם שבשמיים. מזכה אותם. למה מזכה אותם? גם נותן להם זכות וגם מזכך אותם, תאר אותם. איך אתה עושה את זה? אתה מביא חבר לשיעור תורה. לפעמים אתה מביא בן אדם לשיעור תורה, אתה לא יודע מה עובר בפנים. פתאום השיעור תורה הזה, מת השם, מדבר בול עליו. יוצא לך מהשיעור תורה אדם חדש, אדם
פתאום בא הביתה, שמע שיעור עכשיו היה לי דרשה על אמא. 200 איש, לא יודע כמה אנשים, 100 מהם בחו בשיעור. יצא אליי בן אדם בן 80, אומר לי, עד היום אני בוכה, אני חושב על אמא שלי. אנשים שם בחו, התפרקו, ושלחתי להם מים. אתה בא לשיעור תורה, אתה לא יכול לצאת יותר רע. אתה לא יכול לצאת יותר מלוכלך, אתה יוצא רק יותר נקי. הבאת החבר שלך, ניקית אותו, עזרת לו, התאהבת אותו. לכן המזכה הרבים אומר את התורה, מי שמזכה את ישראל, אין חדבה על ידיו, ואין מי שמשתווה לו. אין יותר שווה למי שמזכה את ישראל.